פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. את שרון אני מכיר יותר מ10 שנים. יום אחד הוא הגיע להרצאה, וכשהיא הסתיימה, הוא ניגש אליי ושאל אם נוכל ללמוד יחד, ומאז, במשך 2 רצופות, שרון הגיע אליי פעם בשבוע עם כמה חברים, כדי ללמוד תורה, וכך הכרנו. יום אחד כשראיתי ששרון לובש ציצית, שאלתי מה קרה, ושרון הסביר לי שהוא החליט לקיים מצוות בגלל שהתברר לו שהתורה מן השמיים. כששאלתי אותו מי הוכיח לו את אמיתות התורה, שרון אמר שאף אחד, ושהוא ראה את זה בעיניים, ושמי שרואה את אמיתות התורה בעיניים לא צריך הוכחות שכליות. ואיך ראית בחוש שהתורה משמיים? שאלתי אותו. ואז שרון סיפר. לפני שהכרנו, הוא אמר, ניהלתי מפעל גדול מאוד בדרום הארץ. לא הגעתי לשם כדי לנהל אותו, אלא בגלל כשלים ניהוליים וכלכליים, ובעיקר בגלל חובות שנוצרו בו לאורך השנים. התפקיד שלי היה בסך הכל לעשות שם סדר, ולהעלות את המפעל על דרך המלך, ואז לעזוב. כשסיימתי, נכנסתי לחדר של בעלת המפעל כדי להיפרד, אלא שאז היא ביקשה ממני להישאר במפעל ולנהל אותו, והיא רצתה לדעת מה אני דורש בתמורה. כלום אמרתי לה, או בעצם רק דבר אחד. משכורת יותר גדולה אמרתי לה, אני לא צריך, וגם רכב מפואר יותר לא עושה לי את זה. אני מוכן לנהל עבורך את המפעל בתנאי אחד, שהמפעל יהיה סגור בשבת. בהתחלה היא הייתה בשוק, אהרון, היא לא ציפתה ממני לדבר כזה. הרי לא הייתי דתי, מה פתאום אכפת לי משבת, אלא שמיד היא התעשתה, והיא התחילה להצליף בי. נראה לך, היא אמרה, רק עכשיו עלינו על דרך המלך ונסגור את המפעל יום שלם. אתה יודע מה זה להשבית מכונות? לא יקרה. וחוץ מזה, היא אמרה, אם זה מה שיש לך בראש, אין לי על מה לדבר איתך, הנה אח שלי כאן, הוא יסגור איתך את הפרטים. ואז היא קמה ויצאה מהחדר. אח שלה שאל מה קרה וסיפרתי לו, ואז הוא אמר שאין בעיה, ושאם אני רוצה בלי שבת, יהיה בלי שבת, העיקר שתישאר כאן, הוא אמר, ותנהל את המפעל. וכך, אהרון, התחלתי לנהל את המפעל שצבר חובות של 30 מיליון שקל. יום אחד נכנסה בעלת המפעל למשרד והודיעה לי שיש אדם שמתעניין בקניית המפעל, והיא מבקשת שאני אערוך לו סיור במחלקות השונות, ואשיב לו על השאלות שלו. כשהאיש הגיע, יצאנו לסיור, אלא שהוא לא שאל שום שאלה, אהרון. רק לקראת סיום הסיור, לפני שהוא נכנס לרכב, הוא שאל אותי, תגיד, הסחורה שלכם מאוד יקרה, יש לה הרבה ביקוש, היא בטח מאוד גניבה, אתם שומרים על המפעל מגנבות, בניתם גדרות, מצלמות אבטחה, מה עשיתם בשביל להבטח את הסחורה? ואז אהרון, בלי להניד עפעף, עניתי לו, שמתי מזוזות. בהתחלה הוא לא הבין אם אני צוחק עליו, אבל כשהוא ראה שאני רציני, הוא התגלגל מצחוק, נכנס לאוטו, והסתלק בלי לומר מילה. אחרי חודש זימנו אותי ואת בעלת המפעל למרכז הארץ, כדי להשתתף בפגישה שבה יציג קצין הביטחון של הקונה את העלויות של ההגנה על המפעל, כדי לקזז אותה מהמחיר של הקנייה. הפגישה, אהרון סיפר לי, שרון התקיימה בתוך מפעל ענק של הקונה המיועד, שבו מיוצרת ומאוחסנת סחורה מאוד מאוד יקרה, ולכן הכל שם מאובטח הרבה יותר מבתי כלא. הכל מצולם, מחושמל, כל אגף נעול, לכל מקום נכנסים עם טביעת אצבע ותג, יש חדר בקרה, ויש גם קציני ביטחון בוגרי יחידות מיוחדות שאחראים על הכל. בקיצור, אהרון, מבצר. כשהתחילה הפגישה, קצין הביטחון הדליק את המחשב, ועוד לפני שהוא הציג את מערך ההבטחה שהוא הכין, הוא פתח את הדברים שלו במילים האלה. כעת, הוא אמר, אנחנו עומדים לראות איך מאבטחים מפעל שעד היום מובטח בעזרת מזוזות. בקיצור, עשה ממני צחוק. אחר כך גם התברר לי, סיפר לי שרון, שזו הייתה בדיחת השבוע שאותה סיפר הקונה הפוטנציאלי לכל מי שנפגש איתו. כשהוא סיים, הקצין הסביר שאת המפעל שלנו שמובטח במזוזות צריך לשדרג בעלות של 12 מיליון שקל. אתה יודע, אהרון, אמר לי שרון, מה קרה למחרת? לא אחרי שנה, גם לא אחרי חודש. למחרת התרחשה פריצה על המבצר המאובטח במיליונים, ומה לא נגנב משם? הכל. גנבו לא רק את הסחורה, אהרון, גם את המכונות. מסעיות נכנסו ויצאו, ומערך האבטחה שעלה מיליונים רבים לא עזר כלום. רק כדי שתבין עד כמה היה גדול הנזק, שאפילו המפכ"ל של אותם ימים
הגיע לזירה כדי לתחקר בעצמו את האירוע. אז תגיד, אהרון, עם תזמון כזה, אני צריך הוכחות, אני עם מזוזות, אפילו בלי גדר לא סבלתי מפריצה אחת, והוא, עם כל מערך ההבטחה שלו, פשוט התרסק. אתה יודע למה אהרון אמר לי, שרון? כי השם לא אוהב שצוחקים על התורה שלו. לכן אמרתי לך שאני לא צריך הוכחות לאמיתות התורה, כי מי שרואה את האמת בעיניים, לא צריך הוכחות שכליות. הוכחות שכליות זה בשביל מי שלא רואה. טוב, אמרתי לו, ומה עם השבת? הרי אתה אמרת לגברת שבלי שבת אתה לא בפנים, וגם אמרת שהמפעל היה בהפסדים. אתה זוכר, שרון, מה קרה כשהפסקתם לעבוד בשבת? מה, באמת התחלתם להרוויח? בטח, אמר לי שרון, אתה מכיר מפעל שיש לו על הגב חוב של 30 מיליון שקל, ולמרות זאת בסוף הוא נמכר ב-150? אני שומר שבת, אהרון, כי השבת לא נשארת חייבת לאף אחד. אף אחד מאיתנו לא עושה לשבת טובה שהוא שומר אותה. להפך, היא עושה לנו טובה שהיא מאפשרת לנו לשמור אותה. ואתה יודע מה, אהרון? אני לא בן אדם רגשן, אמר לי שרון, אתה מכיר אותי. אני בן אדם שמקבל החלטות רק עם השכל. בכל דבר אני מטיל ספק. אני אחד כזה שלא מאמין לכלום. כל דבר בודק, כל דבר שואל, וכנראה שהקדוש ברוך הוא ידע שאם הוא רוצה שקשה עורף כמוני יתחיל לשמור מצוות, צריך להראות לו בעיניים שהתורה מן השמיים, כי עם הספקנות שלי, כנראה שהוכחות שכליות לא יספיקו. אתה צודק, אמרתי לו, אבל אתה גם לא מקורי. אתה כנראה נין ונכד לאלה שהמציאו את השיטה, וזה כתוב במפורש בפרשת השבוע. בפרשת יתרו, התורה מתארת את מעמד הר סיני, ואת ההתגלות של הקדוש ברוך הוא לעיני כל בני עם ישראל, אלא שהאירועים שקדמו למעמד הזה לא כל כך ברורים. בהתחלה, עוד לפני שהקדוש ברוך הוא מבשר למשה על נתינת התורה, הקדוש ברוך הוא קורא למשה לעלות אליו, ושם הוא מצווה אותו לרדת לבני ישראל, ולומר להם שהוא מבקש לבחור בהם לעם, שנאמר, ומשה עלה אל האלוהים, ויקרא אליו השם מן ההר לאמור, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל, אם שמוע תשמעו בקולי ושמרתם את בריתי והייתם לסגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. ואז, כשמשה יורד ומבשר לבני ישראל שהקדוש ברוך הוא בחר בהם לעם, הם משיבים לו במילים המפורסמות שנאמר, ויענו כל העם יחדיו ויאמרו, כל אשר דיבר השם נעשה. ורק אז, חברים, אחרי שמשה משיב את דברי בני ישראל אל השם, הקדוש ברוך הוא מודיע לו שהוא צריך להכין את בני ישראל לקבלת התורה, שנאמר, ויאמר השם אל משה, הנה אנוכי בא אליך באב הענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. וכאן אמרתי לשרון עולות כמה שאלות. למה הקדוש ברוך הוא שולח את משה לפשול את בני ישראל אם הם רוצים להיות ממלכת כהנים? למה הוא לא נותן להם מיד את התורה? חוץ מזה, מה היה בתשובה של בני ישראל שרק לאחריה הקדוש ברוך הוא נתן להם את התורה? אם הם ענו, כל אשר דיבר השם נעשה, בשביל מה יש עוד צורך בהתגלות? האם רק בגלל מעמד הר סיני יאמינו בני ישראל במשה? והתשובה פשוטה. לפני שהקדוש ברוך הוא נותן את התורה לבני ישראל, הוא מבקש לבחון אותם אם הם רוצים לקבל את התורה רק בגלל שמשתלם להם להיות עבדי השם, או בגלל שהיא אמיתית. לכן, עוד לפני נתינת התורה, הוא שולח את משה לומר להם שהשם רוצה ליתן להם תורה. אם הם יאמינו לו, אם הם יסתפקו בכך, הם לא יקבלו אותה. אבל אם הם ידרשו ממשה לקבל את התורה ישירות מהקדוש ברוך הוא ולא ממנו, אז הם יקבלו אותה. למה? כי אם הם יאמינו למשה רק בגלל הניסים שעשה, יכול להיות שמחר יופיע בפניהם נביא שקר שיעשה להם ניסים. ואז, כמו שהם האמינו למשה, הם גם לא יאמינו. והם יחליפו את תורת משה בתורה אחרת. והתורה שהשם נותן לעם ישראל אמורה ללוות אותנו עד ביאת משיח, לכן צריך להגן על התורה מנביאי שקר. איך? פשוט מאוד. אם בני ישראל לא יסתפקו בדברי משה וידרשו ממנו לדבר ישירות עם השם, אז הם יהיו ראויים לקבל אותה. אגב, לכן אומות העולם לא קיבלו את התורה, ועם ישראל כן, בגלל הספקנות. כשאומות העולם שמעו שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת להם תורה, הם לא שאלו מי אמר שזה הוא והאם זה נכון,
הם גם לא אמרו שהם רוצים לדבר ישירות עם הקדוש ברוך הוא, הם רק שאלו מה כתוב בה, לכן הם לא קיבלו אותה. אבל כשבני ישראל שמעו ממשה שהשם רצה לתת להם תורה, הם אמרו לו, כל אשר דיבר השם נעשה. ועל כך כותב רש"י, שמעתי מהם, אומר משה לקדוש ברוך הוא, שרצונם לשמוע ממך, אינו דומה השומע מפי שליח לשומע מפי המלך. רצוננו לראות את מלכנו. לכן רק עם ישראל קיבל את התורה, כי הם לא הסתפקו דברי משה, הם רצו לשמוע את הדברים ישירות מהקדוש ברוך הוא, כדי שאם בדור מן הדורות יקום אדם ויטען שיש לו תורה חדשה, או שהגיע הזמן לשנות מזו שניתנה בסיני, נשאל אותו, למה כשמשה הודיע שהתורה עומדת להינתן, לא הסכמת לקבל את דבריו, ודרשת לשמוע את זה ישירות מהקדוש ברוך הוא, ועכשיו אתה דורש מאיתנו להאמין לך, בלי לשמוע את זה מהקדוש ברוך הוא. לכן התרחש מעמד הר סיני, ולכן הוא התרחש רק אחרי שבני ישראל דרשו ממשה, לקבל את התורה ישירות מהקדוש ברוך הוא. כעת שרון, אתה מבין למה אמרתי לך שאתה לא מקורי? כי במעמד הר סיני בני ישראל נהגו בדיוק כמוך. לכן הקדוש ברוך הוא הראה לך בעצמו שהתורה ניתנה מאיתו. אלא שכעת אתה בבעיה. אחרי שראית את אמיתות התורה בעיניים, היא מחייבת הרבה יותר, ולכן אתה לא יכול להסתפק רק במזוזות ושבת. כעת אתה מחויב לכל מה שכתוב בה. ויהי רצון שיעמדו דברי התורה לזכות ולרפואת נעמי בת סוזן קריסטינה, בתוך שאר כל חולי עם ישראל. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.